הסתבך קצת עם עצמו, איכשהו זה נשאר חי, מור בסיבוב, יפה. נתפור מומנטום כלשהו בהתקפה שלהם, מזכיר לחבר כולם לריבאונד. תודה, בינתיים שפת הגוף של שחקני חיפה קצת יותר מחויבת, אבל משאירים פה לטל דן שעה לזרוק, ובדרך כלל הוא קולע איזה אחת. טל דן כמעט מאבד את זה, עכשיו רשמית מאבד את זה. סורקין בפינה, סוחק דרך שם בחוץ. וורקמן, אין לו אופציות, מור מתקן. והטעות הייתה של דק. כי רביב גימונת בחוץ, רביב גימונת שמר את ורגס, מצוין הערב. גם בשבוע השני של היורופ קאפ 17 ו-19 נקודות בהתאמה במשחקים האלה, עוד ריבאונד אחד, והוא גם את חיפה במינוס חד ספרתי. מור לזריקה פנויה, קובר אותה